את לא רשומה לטיול השנתי? לא יודעת מה יכול להיות, מה לא יכול להיות. אני נרשמתי לטיול השנתי. אבל לא מילאת טופס הרשמה. טופס, לא טופס, אני נרשמתי לטיול השנתי. אבל גם חולצה לא ראית שיש זמן. חולצות לטיול שנתי? אבל שחולצות וחולצות בלופה. לא יודעת, חולצה, לא חולצה, אני נרשמתי לטיול השנתי. ליאל עליי שמעה אותך אתמול אומרת לחברה שלך שבחיים עוד לא יוצאת לטיול השנתי. לא יודעת מה איתך? אני לא יוצאת לטיול השנתי. לא יודעת, שמע, לא שמע, אני נרשמתי לטיול השנתי. נשמה, ראו אותך במצלמות אצל ברדית, אומרת אני לא באה. אני, שירה מרים אותה, לא יוצאת לטיול השנתי, ושמה פס על המורה שלי. לא יודעת מה אמרתי, מה לא אמרתי, אני נרשמתי לטיול השנתי. טוב, אין לי כוח לשטויות שלך, אני יוצאת לטיול השנתי. לא יודעת, שטויות שלי, לא שטויות שלי, אני נרשמתי לטיול השנתי. יש לציין, בת שנרשמה לטיול השנתי ואין היא יוצאת לטיול עליה לשלם קנס כספי בסך 513 שקלים, בכפוף לתקנון ותנאי המבצע.